בסרטון הזה אני אראה מה בעצם כוללת ערכה ומה האפשרויות התנדבות שיש אפשרות בלעזור ולהשתלב. אז יש לנו שקית, ובשקית יש חתיכות של ניירות צבעוניים, דברים כסופים, כל מיני שאריות. אז זה התנדבות ראשונה שאפשר לעשות, זה פשוט לקרוע ביד דפים, ממש לקרוע ביד, אפילו דפים משקיות של השופרסל הופכים להיות חומר. וגם לארגן דפים בתוך שקיות, זה חלק מהערכה. ערכה כזאת יש להרכיב כמובן קופסאות, להדביק את הכריכה. אנחנו בכל ערכה מכינים חוברת שאני מדפיסה את הדפים, וצריך למשל להכניס את הדפים לשמרדף וליצור את החוברת, כאשר בכל חוברת יש דוגמאות, יש 3 סוגי דוגמאות. כמובן לא כל אחד יכול לעשות את כל ההתנדבויות הללו, וזה בסדר גמור. יש לנו דוגמה של בובה חמודה, יש לנו דוגמה של סמניה, ויש לנו דוגמה של קיפול נייר של קוואק. זה שהם כותבים בו, וזה פה זה כן חשוב, כותבים בעצם משימות. אגב, גם בסמניה יש כתיבה של משפט חמוד. לאחר מכן יש לנו להכניס בשקית פונפונים, צמר ועיניים זזות. יש לנו להכניס כל מיני דברים שצריך, כמו טושים, ופשוט ללקט לשקית. רוב העבודה שיש לעשות היא גזירת מדבקות ועיטוף של המדבקות. בעצם אנחנו צריכים לגזור המון סוגי מדבקות, כדי שיהיה יותר עשיר למי שמקבל את הערכה, ובאמת יהיה לו המון אפשרויות, ולא סתם הוא קיבל 2 דפי או 3 דפי מדבקות, שהם כולם אותו דבר. לאחר מכן יש לנו למשל לקחת שקית, להדביק עליה עם סלוטפ את השלט של הצלופן, ופשוט לקפל צלופנים גדולים, לקפל אותם ולהכניס אותם לשקית. יש לנו אותו דבר גם לארוז דפי טיוטה, יש לנו גם אוריגמי, שקיות אוריגמי, להדביק את המדבקה הזאת ולשים דפים. ויש לנו גם לכתוב את המילה סמניות על הקרטונים השונים שנותנים להם להכנת סמניות. זה בעצם סוגי העבודות שיש לעשות, כאשר לא חייבים לעשות את הכל, אנחנו בודקים מי יכול לעשות מה, וכמובן יש את הקטע של האריזה עצמה, של ללקט קצת מפה, קצת מפה, קצת מפה, ולארוז בסופו של דבר.